שלום לכולם, היום הסיבה האמיתית למה גבר עושה לך גוסטינג, למה גבר נעלם, היום יש שיעור מאוד מאוד מעניין, אנחנו נדבר קודם כל, מה זה גוסטינג, מה זה לא גוסטינג, אני אגיד וידוי של גבר שנעלם, אני, שאתי נעלם, וידוי של גבר נעלם, מה הסיבות שהוא נעלם ומה אפשר לעשות, כל זה היום, אז אני שרנו, אני מתר לזוגיות ולדייטינג, ועוזר לנשים לחזור לציר הכוח שלהם ומשם להגיע לזוגיות שהן רוצות. אז קודם כל בואו נגיד מה זה לא גוסטינג. יצאתי עם מישהו פעמיים, יום אחד, לא קרה שום דבר, הוא לא כותב לך, זה לא גוסטינג. מישהו יומיים לא שמעת ממנו אמס לא גוסטינג, תכתבי לו. אוקיי, אז בואו נבין מה זה גוסטינג. גוסטינג זה מישהו שהיה לכם איזשהו קשר, לא של קצת דיברתם בטינדר, היה לכם קשר של כמה ימים לפחות. ופתאום הוא נעלם, ואת לא מצריכה גם, הוא לא עונה בשום מדיה. הוא נעלם באמת. זה לא, הוא לא כותב, הוא גם לא עונה. זה נעלם. הבן אדם שגם לא עונה לך. אז בוא נבין קודם כל מה זה גוסטינג. זה גוסטינג. הבן אדם שנעלם מכל האופציות, וגם לא עונה לך. עכשיו בוא נבין למה לא אדם עושה גוסטינג. אז אני אתאפה לכם וידוי. אני כשהייתי בגיל 25, אז רציתי לעבוד במכירות, והלכתי לאיזה חברה. והם מכרו מינויים לספרים, נתנו לי משרד, הסכמתי לעבוד אצלהם, ממש לא בא לי על העבודה הזאת, הם נתנו לי משרד קטן אצלהם בספ... בחנות ספרים, ואתה תלך למכור, תתקשר לאנשים, תציע להם מנויים, כל מיני כאלה, ישבתי במשרד שלי, מה זה לא היה לי חשק לעשות את זה, לא בא לי למכור מינויים, רציתי לעבוד אבל לא בא לי, זה נראה לי עבודה מעפנה, ולא ידעתי איך לעשות אותה, ולא התחשק לי ולעשות קולד קולד. לא התאים לי, קיצור אחרי יומיים לא יכולתי יותר, לא חזרתי יותר לעבודה. עכשיו, לא עשיתי איתם שיחה, אני לא רוצה לעבוד פה יותר. לא, לא חזרתי אותה. שנייה מתחילות כשר, לא עניתי. אחרי שלא עניתי פעמיים, שלוש, לא יכולתי גם לענות. מה אני אגיד להם? למה אני לא עונה? למה נעלמתי? שהם היו בלחץ. מה קרה לו? אולי מתתי, הם לא יודעים. הם חיפשו אותי והתקשרו הביתה, אז היה טלפונים קווים. חברים שלי, בסוף איזה חבר אמר, לא, לא, הכל בסדר איתו, הוא לא מת. אני לא דיברתי איתם מעולם עד עצם היום הזה. הם היו מאוד מודאגים. אז למה? במקום להגיד שלום חברים, העבודה לא נראית לי. למה לא אמרתי שלום חברים? כי לא יכולתי לעמוד במקום שכאילו באתי ואמרתי, אני יש מכירות, אני ענק, אני, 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 ובעצם אני לא רוצה, ואני לא מסוגל, ואני רוצה להגיד לכם לא, ואני לא מסוגל לעשות את העימות הזה. אז ברחתי לרמה שבכלל לא עניתי להם. זה מה שעושים גברים בגוסטים. הבנתם? הם לא... הם לא... הם לא בשלים רגשית, הם ברמה נמוכה, הם ילדותיים, הם לא מסוגלים להתעמת. לכן, נגיע מזה מה הסיבה שהוא עושה גוסטינג? הסיבה כי הוא רוצה להגיד לך משהו. הוא רוצה להגיד לך, אני לא באמת רוצה. אני לא באמת רוצה להתחייב, אני לא באמת פנוי, יש לי חברה בכלל, אני בכלל נשוי, הוא רוצה תוקם קלין, הוא לא מסוגל. הוא לא מסוגל להגיד לך, אני לא באמת רוצה, אני לא באמת יכול, לא באמת בא לי, אני מפחד מהאינטימיות, מהקרבה, מהמחויבות, מכל מה שהבטחתי לך, יש שקר מסוים שאני רוצה לחשוף, ואני לא מסוגל, אני לא מסוגל להתעמת, אני לא רוצה לפגוע בך, כמובן שזה לא שהוא לא רוצה לפגוע בך, כל הגברים האלה שתמיד אומרים, אני לא רוצה לפגוע ב... לא, אתה לא רוצה לפגוע בעצמך, כי אתה לא רוצה להרגיש את הכאב של להגיד לו, אתה מוכן לעשות זוועות, כמו שאני עשיתי איתם, רק לא להרגיש את זה שאני אומר למישהו לא, והוא עושה לי פרצוף קטן, אחרי כל מה שאמרת קודם, אתה אומר לי עכשיו לא. ומהפרצוף הזה, שהאישה תעשה לך, שזה בעצם השלכה של אימא שלך, גם החנות ספרים מהשלכה של אימא שלי. שאתה לא מסוגל להגיד לו, אתה מעדיף להתנהג בצורה שפלה, להיעלם, לא לענות וכל זה. אז מה המסקנה מבחינת האישה? המסקנה, מי שנעלם לך, דרך אגב, נשים נעלמות, מי שנעלם לך הוא לא בוגר, ויש לו משהו להגיד לך, ומה שהוא רוצה להגיד לך זה אני לא באמת רוצה, אני לא באמת available, יש לי חברה, יש לי משהו אחר, מצאתי מישהי יותר טובה ממך, שאני יותר רוצה ממך, משהו כזה הוא רוצה להגיד. אז זה המסר, אז קבלי את המסר. עכשיו, אני לא אומר לא לשלוח הודעה כדי לברר. אני תמיד בא להרים לתחייה חזקה. בוא לא נשב ונחפור לעצמנו את עצמנו למוות. בוא נברר, ואז שנראה שהוא לא עונה, אז נבין מי הוא. אוקיי, תודה. אז קודם כל צריכה להגיד לעצמך תודה, מזל שהתגלה מי הוא עכשיו. לא רוצה מי שעושה גוסטים יעשה גוסטים, לא רוצה. אני, קודם כל כך אני צריכה לסמוך. דבר שני, אין מה לחפור את עצמך למוות. על אה, למה? זה בכלל לא חשוב למה. זה אומר שהוא לא רוצה, או שיש לו סיבה וסודות, משהו עוד יותר גרוע, למה הוא לא רוצה. בכל מקרה, הוא לא רוצה. הוא רוצה להתעמת איתך, פשוט הוא לא מסוגל. אז קבלי את זה כאילו הוא אמר לך, תקשיבי חמודה, it's not me, it's not you, it's me, כל מיני שטויות כאלה, אני לא רוצה. תקבלי את זה ככה. זה משנה, זה מעניין הסיבה, כל הרצון זה לחפור, רוצה לך, תקדמי הלאה, תגידי תודה רבה שהבנתי שאתה באמת לא רוצה, או להגיד שהבנתי מי אתה, אתה לא בוגר נפשית, לא בוגר רגשית, אין לך שום יכולת להתעמת, להגיד דברים רגשיים, לא רוצה להיות איתך, אני צריכה לשמוח, אני צריכה לשמוח ולהתקדם מיד הלאה, זה מה שצריך לעשות, להתקדם מיד הלאה, לקבל את המסר ולהבין, אם הוא עושה לי גוסם, הוא לא בוגר רגשי, זה המצב. זה הכל, ואין מה לנסות להחזיר עכשיו כשהם חוי חוזרים. אנחנו כבר יודעים מה להגיד, אנחנו לא רוצים אותם חזרה. אנחנו לא רוצים אותם חזרה, כי אנחנו יודעים על מה מדובר פה. אז, זאת העבודה. אני רוצה להזכיר לכם שאני, יש לי, פתחתי מועדון חברים. ומועדון חברים האלה כולל הרבה הטבות מעניינות, כמו, הרי פה אני, זה, זה, זה וידאוים קצרים, אמנם נותנים מלא ערך, אני מודה, אבל הם קצרים והם לא, הם לא, הם לא עושים עבודה יסודית ועמוקה. אתה רוצה לעשות עבודה יסודית עמוקה? בואי תצטרפי או לקורס שלי, או תעשייה עבודה אישית. או תצטרפי למועדון החברים שלי. ובמועדון החברים, אנחנו מקבלים את קבוצת הוואצאפ של מה לענות לו, שיש שם פעילות מאוד גדולה כבר היום. ונשים עוזרות אחת לשנייה, ואני עוזר, ואנחנו מגיבים על שאלות, ויש מישהו איתך, 24-7, ומקבלים ליווי איתי של זומים דו-חודשיים, כבר ביום שלישי היה אחד כזה, יוצא מן הכלל שאנחנו מדברים שעה שלמה, לוקחים למקום, לומדים נושאים, ויש הזדמנות לשאול את התשובות, לעבוד קרוב איתי. כל זה עולה לנו רק 179 ש"ח לחודש, כנסו לליג ותראו. אז אתן מוזמנות למועדון החברים, להיות קרוב איתי ולעשות את העבודה ביחד, בלי הצורך. אם אין אה לכם את התקציב ואת האפשרות לעשות איתי ליווי ממש אישי ופרטי, אז קדימה, תצטרפו למועדון. אתם מוזמנות גם לעשות לייק אם אהבתם, לעשות שיתוף אם יש חברות שצריכות את הסרטון הזה ובטוח יש כאלה, ולעשות מנוי ביוטיוב אם אתם ביוטיוב כדי שתקבלו את הווידאו שלי כל יום. חוץ מזה, שיהיה לכם יום מקסים, ומי שלא רוצה אתכם, אז תתקדמו הלאה. זאת תמיד התשובה. יום מקסים.